איזה כיף שחזרתם. אני נאיה. אני סלווה. ואני אחמד. בשיעור היום נדבר על תהליך מעניין במיוחד. ריקון מכל. נשמע פשוט, נכון? מים יוצאים, המכל מתרוקן. אבל מאחורי זה מסתתר עולם שלם של פיזיקה וזרימה. כדי להבין את התהליך, נשתמש בשני עקרונות חשובים בתורת הזרימה. משפט ברנולי שמתאר את הקשר בין אנרגיה למהירות, החוק שימור המסה שמבטיח ששום טיפה לא נעלמת. כשמחברים בין השניים ומוסיפים קצת מתמטיקה, אפשר לגזור ביטויים שיתארו את גובה פני המים בזמן כלשהו, את מהירות היציאה של המים, ואת זמן הריקון המלא של המכל. אבל, וזה אבל חשוב, כדי שנוכל להשתמש בנוסחאות של ברנולי, אנחנו חייבים להניח כמה תנאים. שהנוזל בלתי דחיס, שאין צמיגות או חיכוך. ושהחור שדרכו יוצאים המים קטן מאוד ביחס למכל. מה זה אומר שהחור קטן מאוד? בדיוק את זה רצינו לבדוק. לכן ערכנו ניסוי עם 3 מכלים, שלכל אחד מהם חור בקוטר אחר. בנוסף, הוספנו מכל רביעי, שנדבר עליו בהמשך. במהלך הניסוי מדדנו את גובה פני המים בכל רגע, את מסת המים שזרמה החוצה, והשווינו את מהירות היציאה שחשבנו לפי הגובה בפועל, לעומת מהירות לפי הגובה התיאורטי. במכל הראשון, עם החור הקטן, הגרפים הראו התאמה יפה מאוד לתיאוריה של ברנולי. אבל כשהגענו למכלים עם החורים הגדולים יותר, התחילו הפתעות. פתאום הופיעה סטייה ברורה בין המודל לחישוב בפועל, למרות שהמכלים היו זהים בגובה. וזה לא הכל. גם הזמן שלקח לרוקן את המכלים לא היה זהה, מה שמראה שההנחה על חור קטן פשוט לא מתקיימת יותר. ואז חשבנו, אולי גם כשכן מתקיימת ההנחה, עדיין יש הבדל בין התיאוריה למציאות? לכן השתמשנו במכל הרביעי, כדי להשוות עם המכל הראשון שהראה התאמה טובה לתיאוריה, וחישבנו את המהירות לפי ספיקה נפחית. כלומר, כמה מים יצאו בפועל בכל שנייה. וגילינו דבר מעניין. גם כשהגרפים נראו דומים, המהירות לפי ספיקה הייתה קטנה יותר מהמהירות לפי גובה. אז מה גורם להבדל? כל התיאוריה שלנו התבססה על כמה הנחות חשובות שראינו בהתחלה, ומכיוון שהמים נצמדים לדפנות נגרם חיכוך, מה שברנולי לא לקח בחשבון ופוגע בסבירות ההנחות שלנו. זו בדיוק הסיבה שבתעשייה משתמשים במקדם פריקה, תיקון שמבוסס על מדידות אמיתיות כדי לקבל חישובים מדויקים יותר. אז בפעם הבאה שאתם ממלאים מכל, תזכרו, מאחורי כל טיפה יש פיזיקה שלמה. תודה שצפיתם.